בזמן שהלהיט שלהם ממשיך לשגע את המדינה, סטטיק ובן אל מגיעים עד למהדורות המרכזיות בברזיל. Em Israel, a música que tomou conta do verão mistura funk, samba e tem palavras em português. Tudo bom é cantada por uma dupla israelense. זה התחיל לאחר שבלוגר ברזילאי מצליח גילה את הלהיט בעל השם הפורטוגזי, ובעקבותיו הגיעו גם כלי התקשורת הגדולים ביותר במדינה. השמות סטטיק ובן אל הגיעו עד לכותרת הראשית של העיתון הנפוץ בברזיל, והצמד אף התראיין למהדורת החדשות המרכזית שבה צופים מדי ערב עשרות מיליונים. E revelaram que sempre se identificaram com o Brasil. Static conta até que namorou uma brasileira por 6 anos. Exato, em brasileiro. Nem cabelo amon gvot me portuguesit. לאחרונה, המון. שזה כיף. אני חושב שאנחנו רק ממש על קצה המזלג של מה שיקרה שם אם בכלל, שזה התקופה הכי מלחיצה בעצם. זה כאילו יש איזה ניצוץ.